סלח לי אבי, כי חטאתי, לא צילמתי סרטון מוצרים שסיימתי המון המון זמן, ועכשיו יש לי כמות מוצרים אדירה, והסרטון הזה הולך להיות כל כך ארוך. היי לכולם, ותודה רבה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ שלי. הצטברו לי המון מוצרים שסיימתי, ואני רוצה לספר לכם האם אני אקנה אותם שוב, או שאולי ברוך שפטרנו. אז אם זה מעניין אתכם, תמשיכו לצפות. אז אין ברירה אלא פשוט להתחיל. אני עם שקית ענקית ו... לא פוטוגנית בכלל. אז אני אתחיל ממוצרי שיער ואמבטיה, כי זה פשוט הדברים הכי גדולים שיש פה. סיימתי שמפו קרטין, שמפו טיפולי ללא מלחים של אורכידאה. אני מתה על הסדרה הזאת, מתה על החברה הזאת. מאוד מומלץ למי שעברה החלקה בשיער ולא יכולה להשתמש במוצרים שמכילים מלחים. סיימתי גם את השמפו המרענן עם החמר של לוריאל. מאוד אהבתי בתקופת הקיץ שהשיער שלי היה מאוד מאוד שומני להשתמש בשמפו הזה. מי שסובלת מקרקפת שמנונית, אני מאוד ממליצה. ושמפו לילדים של לייף. אני מתה על השמפו הזה, מתה על המוצרים של לייף בכלליות. הם מדהימים, עושים עבודה מצוינת. זה שמפו בכמות אדירה, במחיר ממש טוב, הוא מגיע עם פאמפ. מעולה לילדים, לתינוקות, לא מגרה, לא מדמיע. המלצה חמה. סיימתי גם את הקרם האהוב עליי כל כך מסדרת נילס יארד. זה קרם השקדים, קרם לחוט. אפשר לראות שזה קרם עצוב מאוד, כי הוא היה פעם מלא ועכשיו הוא ריק. אבל אני פשוט קניתי חדש. סיימתי מים מיסלרים, קוראים לזה פשוט קלנזינג טונינג אקספרס קלנזר של לנקסטר. זה בעצם מים מיסלרים, אבל לא שקופים, הם יותר כתומים כאלה, ואני מתה על המוצר הזה לניקוי הפנים. השתמשתי בו המון המון שנים. אני בעיקר אוהבת גם את האריזה שלו, שהיא כזאת עם השאבה. הוא לא מגרה את האור, הוא לא מתאים לניקוי ממש ממש של נגיד מסקרה, עמידה במים וכאלה דברים, אבל בכלליות זה מוצר מעולה לרענון בבוקר, כמו טונר כזה, אפשר להגיד. סיימתי גם את המים המיסלרים הדו-פאזים של גרניה. זה מוצר ניקוי שאני חושבת שיש לי כמה כאלה פה, יותר מאחד. מוצר מעולה, מחיר ממש טוב, כשמשקשקים אותו הוא הופך להיות אמולסיה כזאת, והוא מצוין גם להסרה של איפורמיד. אני ממש אוהבת את המים המיסלרים האלה וממליצה עליהם. המחזורית הולכת להיות, מה זה כבדה? עוד מלוריאל, Skin Perfection Soothing Gel Cream Wash. זה סבון פנים שאני... לא, השקית הזאת מכוערת. מין סבון שהוא במרקם ג'ל קרם כזה, הוא טיפונת טיפונת מייבש. אז מי שיש לה אור יבש אני לא ממליצה עליו, אבל מי שיש לה אור רגיל מאוד תהנה ממנו. השתמשתי במסכה, מסכת בד של טוני מולי. זאת הייתה מסכה עם עצות. מסכת בד מאוד נחמדה, אני חושבת שזה יצא מהמגוון וכבר אי אפשר לקנות את זה ב-iHerb. אם יש, אני אשאיר לינק, ואם אין, אז אני אשאיר לינק למוצרים מקבילים שאפשר להזמין מהאתר הזה ועושים את אותה עבודה. סיימתי נר של ללין בניחוח אושן, מאוד אהבתי את הנר הזה, הוא היה קצת קטן לי, כאילו הייתי רוצה שהנרות של ללין יהיו באריזות יותר גדולות, אבל אני מתה על אושן של ללין, אז מי שאוהבת את הריח הזה תדעו שיש גם נרות. סיימנו לגמרי את המיאמי ביץ' סאנסקרין לושן, זה בעצם ספרי הגנה מהשמש לילדים, אני השתמשתי בו גם כן, זה ספרי הגנה משמש הכי הכי טוב שניסיתי בחיים שלי, הוא לא דביק, הוא ממש ממש שומר על האור מפני שריפה, היינו איתו ביוון וגם בארץ. אפשר להשיג אותו רק בדיוטי פרי ואני ממליצה עליו בחום. סיימתי שמפו יבש של עמיקה, לא מפתיע היות ואני משתמשת בו המון. פה כמה דאודורנטים, אז יש לי דאודורנטים בספרי של לאבליין. אני פחות אהבתי אותו, יש לו ריח טוב אבל הוא לא ממש מגן מפני ריח של זהה לצערי. הקרם המאסק הרבה יותר טוב, מאוד אוהבת אותו. דאודורנט מומלץ וזול. מוצר מדהים שהכי התבאסתי בעולם לסיים זה הלבנדין בלקברי, זה שמן רחצה של איב רושה, שמן רחצה מרגיע בניחוח של לבנדר ופטל שחור. הוא היה הכי מפנק בעולם, זה מוצר שאני בהחלט אקנה אותו שוב. המוצרים של איב רושה לא יקרים וסופר מפנקים. עוד סבון קטן, שאוור אויל בריח פצ'ולי לבנדר וניל של סבון שהגיע לי במארז גדול עם כל השמני רחצה. ריח קלאסי ומוצר שמן סתם אני קונה שוב ושוב, נראה לי בכל סרטון שלי של אמפטיז רואים אותו. מ-911 חברה של ביוטופ נראה לי קוראים לזה, זה היה שמן לשיער, שמן קינוע, קיבלתי אותו באחת מהביוטי בוקס, מאוד אהבתי אותו, אין לי מושג איפה משיגים את המוצרים שלהם, אם מישהי מכן יודעת איפה אפשר לקנות את השמן הזה בגודל מלא, אני מאוד אשמח. אני חייבת לפתוח אותם כדי להראות לכם איזה רמת חיסול הם הגיעו, זה הקרמים של לוריאל מהסדרה של האקסטרה אורדינרי אויל, סדרה שהושקע לדעתי לפני כמעט שנה, עדיין יש את הריח, תראו איזה רמה של ריקון, אלה בעצם הקרמים שמואשרים בשמנים,
שומנים. אז זה היה הקרם ללילה וזה היה לקרם היום. הם היו במרקם פשוט מטריף, קרם שומני כזה, ולעונת החורף הם פשוט מוצרים מדהימים, הצנצנות שלהם גם נורא יפות, קצת מתבאסת לזרוק אותם. אם יש לכם איזה רעיון ל-DIY מגניב, מה אני יכולה לשים בתוך הצנצנות האלה, אז תגידו לי. הסדרה של האקסטראורדינרי אויל, גם הקרמים וגם השמן עצמו שמגיע, סדרה מומלצת בטירוף. יש לי את הפילינג מצמצם נקבוביות עם פחם של חברת ביורה, אני קניתי אותו בטארגט, מאוד מאוד טוב, מאוד דומה לדעתי לפילינג השחור של מק, הוולקני, עושה את אותה עבודה, הוא פחות זמין לרכישה בארץ, אם אני אמצא לינק ממקום ששולח אותו אני אצרף לכם. סיימתי את הברונזינג לושן של סנטרופה, זה בעצם קרם גוף משזף, אני מתה על המוצרים של סנטרופה לשיזוף עצמי, לשמחתי הם חזרו לאתר גילטי, אז יש לי כבר בגודל מלא משם מוס וגם מוס אקספרס, אני צריכה לצלם לכם על זה סקירה באמת. סיימתי את הפיטו קראטין ריפיירינג סרום, זה היה סרום מבוסס צמחים לשיקום השיער, סרום טוב, יש לי מוצרי שיער שאני יותר אוהבת ממנו, אני כנראה לא אקנה אותו שוב, אבל הוא מעולה כי הוא לא סיליקוני, אז מי שלא אוהבת סיליקון על השיער, אין לי אוויר, מי שלא אוהבת סיליקון על השיער, זה סרום טוב. סיימתי בושם לשיער של שנל בניחוח קוקו מדמואזל, זה אחד המוצרים שאני הכי אוהבת בעולם, יש לי די הרבה בשמים לשיער ומזה יש לי כבר עוד אחד חדש. סיימתי נר עיסוי חמאת גוף בניחוח לב אפל של ספרינג, מאוד אוהבת את הנרות האלה, אלה נרות שנמסים ובזמן שהם בוערים נוצרת שם איזושהי שעבה כזאת, שמן שאפשר למרוח אותו ולעשות איתו עיסוי, מאוד רומנטי ומאוד יפה. סיימתי מיסט לפנים מוקטן מסדרת Rainforest of the Sea של טארט, זה היה ספרי חמוד, אני יותר אוהבת את הפיקס פלאס ואת הספרי המקבע של אופרה, אז אני לא אקנה אותו בגודל מלא. מסכות בד של מייליס, היה להם הרבה הייפ לפני תקופה מסוימת ונראה לי שעכשיו כבר לא שומעים עליהם ובצדק כי הם לא עושות כלום, המסכה הזאת ספציפית די עשתה לי גירוי ותחושה של עקצוץ בפנים, לא אהבתי וגם לא עשה לי חשק לנסות עוד מוצרים. סיימתי דבק ריסים של ארדל, יותר נכון הוא פעם אחרונה שהשתמשתי בו הוא הרגיש לי קצת מהקצץ, יש לי אותו כבר איזה שנתיים, אין טעם להשאיר אותו אצלי, יש לי דבק חדש פתוח אז אני מעיפה אותו. מסכת בד שחורה של פרמייר, זאת מסכה שדווקא מאוד מאוד אהבתי ואפילו הראיתי אותה בסרטון שגרת הטיפוח שלי. אני חושבת שאני אקנה אותה שוב כי היא פשוט עשתה עבודה טובה והייתי מרוצה. שני מוצרי שיער של קריסטס שסיימתי מהסדרה טורקיז, סדרה של התרפיסט, כמובן שאני בתור פסיכולוגית מאוד מתחברת למוצרים שהם גם תרפיסטים, אז היה לי פה גם שמפו וגם מרכך שעושים אותם עם חפיפה כפולה, זאת אומרת קודם כל משתמשים במרכך ואז חופפים כדי שהשיער לא ירגיש כובד. השתמשתי בתקופה שהשיער שלי היה במצב מזעזע ומאז לשמחתי הרבה הצלחתי בערך לשקם אותו, מאמינה של המוצרים האלה היה תפקיד מכריע בתהליך שיקום השיער שלי. אני חייבת לצלם לכם ולוג שיער, כאילו משהו מפורט כזה, אבל מי שיש לה בעיות עם שיער שהוא פגום מאוד מטיפולים, מהחלקות, מצביעות, מלידה, מלא יודעת מה, מאוד ממליצה על הסדרה הזאת, סדרה טיפולית שעושה את העבודה. עוד מים מסלרים של גרניה, ידעתי שיהיו עוד. עוד ספרי של רקסונה, דאודורנט ספרי, מעולה. האמת שמכל הדאודורנטים פה נראה לי שזה הדאודורנט שאני הכי אוהבת. סיימתי צנצנת ענקית של שמן קוקוס של ג'רו פורמולז, זה מ-iHerb. הסיבה שהוא נכנס לאמפטיז הזה ולא לאמפטיז של מטבח, זה בגלל שהשתמשתי בו המון גם על אור הפנים והגוף, השתמשתי בו לרקיחת מסכות ביתיות, השתמשתי בו להסרת איפור, ליובש בשפתיים, ליובש במרפקים, פשוט מוצר מעולה, שמן קוקוס זה משהו שכל אחד צריך בבית שלו. יש לי פה דוגמית שהשתמשתי בה ואני, הסיבה שאני מראה את זה, אני בדרך כלל לא מראה דוגמיות זה כי כל כך אהבתי את המוצר הזה, שאני קניתי אותו בגודל מלא. זה המסכת זהב הוליוודית של SR Cosmetics, זאת חברה מקצועית של קוסמטיקאיות. וואו, מסכת זהב נדירה. היא גם נורא נורא יפה ומצטלמת מגניב, אבל מעבר לזה היא פשוט עשתה לי לאור כמו הטיפול יופי כזה, הייתי כולי זוהרת, ופשוט הזמנתי אותה בגודל מלא, ולא מתחרטת על כך, כי היא שווה את זה. סיימתי גם סבון גוף וידיים בניחוח של ה-Desire Lips של ספרינג, מתה על הסבונים האלה. זה הסבון הידיים הקבוע שיש לי באמבטיה, במקלחת, בקיור של השירותים, כי הוא פשוט גם יפה וגם מפנק. עוד בסבונים סיימתי
פאמפקין קאפקייק ג'נטל פורמינג הנד סופ מבאת' אנד באדי וורקס. אני מתה על סבוני הידיים האלה, לצערי הם ממש לא נגישים, יש לי עוד אחד בריח אחר מהסדרה הזאת, כשהוא ייגמר אני אצליח פשוט להשיג חדשים, אבל אם לא אז אני פשוט אמשיך להשתמש במוצרים של ספרינג. מוצר של בובי בראון שפשוט התפרק לי, זה הלונג וויר קרים שדו סטיק. הוא פשוט נשבר, אני לא מבינה איך, ברח לו המוצר מבפנים, זה היה מוצר טוב, אבל אין לי מה לעשות איתו, אז אני זורקת אותו כרגע. ונראה לי שאני אעצור כרגע, כי אני רוצה לעשות סרטון נפרד למוצרי איפור שסיימתי, וזה גם ככה היה סרטון ארוך עם מלא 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 מוצרים, שאני פשוט מתה להעיף מהבית כבר, אז תודה שצפיתם, אני אשמח אם תספרו לי מה המוצר שאתם תמיד תמיד מסיימים וקונים חדש, אז כן, נתראה בסרטון הבא, ואני אוהבת אתכם המון. Bye!